יאללה שכבת ו' תתכוננו לזה. טירוף! 5/9! אין אחד שלא בא! שקשוקות וסגיות ואפילו שיחרה היו שם, אתם? שכבת ו' פותחים שנה, יהיה משוגע. יאללה שכבת ו' כנסו לטירוף עכשיו. יאללה שכבת ו' 5/9 פותחים שנה, דבר כזה משוגע עוד לא היה. אין מצב הם לא באים יותר מילה, עם חכים מלא ועניבה. למה מדריכים? אתם סוגדים אשכדים, כה מפחידים מעכשיו. כולכם אחים קדילק, שכבת ו' פותחים שנה, יהיה משוגע. יאללה שכבת ו' כנסו לטירוף עכשיו. יאללה שכבת ו' נפקדים טיולים פעולות, אין מצב שאתם לא לוקחים לישון יום ספורט. המחנה שלכם 5 ימים, בטוח שאתם כבר משתגעים. למה מגיעים? אתם סוגדים אשכדים, כה מפחידים מעכשיו. כולכם אחים קדילק, שכבת ו' פותחים שנה, יהיה משוגע. יאללה שכבת ו' כנסו לטירוף עכשיו. יאללה שכבת ו' נשתגע בו' כבר להיות